Permanece a la escucha. Java love. Then you go, so change the weather. Sky is grey, beat more than ever. I've been Java love. I've been Java love. I've been Java love. I've been Java love.
איזה מזכרות קנה לעצמו דני דין. איך הר משה? יפה. הוא קל? כן. אז מה אתה אומר? כדאי לישראלים לבוא לפה? עושים מבסוטים ישראלים על הכיפק, כמו עובדים על הכיפק, תיירים על הכיפק, כמו רכושים. והכל רגוע? עם חברים אול טיים, עובדים שניים פה, ישראלים, טורסט על הכיפק. ומה יש לאכול? כן, בואו טון לבוא סניקר. אהלן וסהלן בשבילכם פה, אנחנו ממש אוהבים ישראלים להיות פה בסיני בגלל ישראלים הכי קרפויים לבדואי, כך אנחנו מרגישים, הם אוהבים טבע, אוהבים לטפס על ההרים, אוהבים לתחרדן על ההרים. אנחנו באמת רוצים נגיד לישראלים, זה בית שלכם, בוא תחזרו לבית שלכם, זה מקום יחיד, הוא אוהב אתכם. בוא אני רוצה להראות לכם, זה סמכים, זה חבג, יש לי בו בסנטה 472 סוגים של סמכים, יש 19 זה אנדמיק, לא... אני אחמד רופא של הבדואי פה, למדת קצת בחוץ לארץ, למדת מסבא שלי, למדת מחיים. זה ענבים בלי רסוס, בלי הכל, זה טבע ככה. זה אנחנו למדנו מישראלים איך לעשות טבע. זה אומרים... בואו תתאמו תהנה, תגידו אם זה טעים. תודה. זה טעינים, טבע.